כשבכל הארץ התייחדו הבוקר עם זכר הנספים בשתי דקות דומיה בעיר הבדואית רהט, החיים נמשכו כסדרם. רוב התושבים הבדואים אחרי כל השנים עדיין לא מכירים את ההיסטוריה של העם היהודי בשואה, אבל במשרד החינוך מאמינים שהשינוי יבוא דווקא מהחבר'ה הצעירים. פרטים בכתבה של אחמד אבו סואס. כך נראה הכביש הראשי הבוקר בעיר רהט, בזמן שנשמעה הצפירה לזכר ששת המיליונים. המכוניות המשיכו לנסוע והחיים כאן התנהלו כרגיל, ומי שעמד כאן היו היהודים שהיו בעיר. זה לא קשור אליהם, אז למה שהוא יעמוד? מה זה? כמו שיש להם את העניינים שלהם, ואתה לא חוגג איתם, אז כל אחד והעניין שלו, מה? כל אחד והחיים שלו, כל אחד והאמונה שלו, מה? העם היהודי הוא כבר מותקן מילדות, מבית ספר, מזה, אתה מבין? הוא מותקן מזה, הוא יודע מה חכה לזה, הוא... אבל הבדואים הבדואים לא יודעים כולם. חוסר מדעות או אולי בושה, בעיקר ברהט. מי שמצא את עצמו בבאר שבע השכינה, באותו הזמן לא הסס לעמוד. אני עמדתי, אני מחווה את המנטליות. אני מחווה את עצמי. ועצרתי, עמדתי. אם אני עובד בין יהודים ובואו כך, אני אעשה להם קצת כבוד, עומד גם. אבל אתה לא יודע למה. לא, אני יודע למה. כשמדברים על שואה במגזר הבדואי לא תמיד מוצאים בו אהדה. חלק רואים בשואה כעלילה שהמציאו היהודים, וחלק מאמינים ומזדהים עם הזוועות והכאב. אבל הרוב המכריע לא למד, ולא ממש מכיר את ההיסטוריה של השכנים ממול. שמעתי שיש. מה זה הייתה? איפה אני יודע? יש כאלה שומעים את זה, אומרים את זה מלחמה. כל פעם אתה זכיר בעזה. הייתי בבנק אני, ראיתי שם עובדים יהודים. רק הם עמדים, לא יודע. שאלתי שם מנהל הבנק מה זה, אמר לא, זה סתם. במשרד החינוך מאמינים שהשינוי המיוחל יכול להגיע רק דרך בני הנוער. זו השנה השביעית ברציפות שהצעירים האלה משתתפים במסעות לבולין. המפגש המטלטל בגטאות ומחנות השמדה חזק יותר מכל שיעורי ההיסטוריה. לכבד את האחר ולזדהות עם האחר. עד כמה וכמה אם אתה אזרח במדינה, ואתה חלק מהפסיפס הישראלי, והשואה היא נמצאת כחלק ממיתוס של מדינת ישראל. لما رحت غاد شفت الاشياء كيف كانوا متعذبه كيف كانوا هذا كيف كانوا بيعانوا الاشياء هذه مش زي لما تشوف تقرا في الكتاب وتقول استام دفرين زي امنام لو الشواه של العام שלהם אבל יכול להיות מאוד שבעוד כמה שנים המכוניות ואנשים גם כאן ברהט יעמדו לאות הזדהות עם שכניהם היהודים.